לכולם. מוסד שמואל נאמן בטכניון הוא מוסד למחקרי מדיניות במגוון רחב מאוד של נושאים, השכלה גבוהה, תעשייה, חברה, איכות הסביבה, תשתיות הון אנושי ותשתיות פיזיות של מדינת ישראל. המוסד שלנו מפרסם ניירות עבודה שמשמשים למקבלי ההחלטות. אנחנו עורכים מפעם לפעם גם בסדנה בנושאים שקרובים לליבנו. הדוגמה מולדת לפעילות של מוסד נאמן הוא עבודה שהתפרסמה לפני כשנתיים, נקראת ישראל 2028, חזון ואסטרטגיה למדינת ישראל, עבודה שבראשה עמד דוד ברודט ועלי הורוביץ. זו עבודה שהסתכלה קדימה, 20 שנה קדימה, מה הדברים שאנחנו צריכים לעשות היום, איך אנחנו נקבע את הנגזרות שיביא אותנו 20 שנה קדימה למקום שהמדינה הזאת צריכה להיות. 20 שנה זה אופק, מעבר לאופק של רוב מקבלי ההחלטות שלנו, מעבר לאופק שהוא בין שנתיים לארבע שנים, אני יכול לומר את זה בחופשיות, בהדורו של שר שהיה צריך להיות כאן, בפעילות המעניינת והחשובה שאתם עושים, הוא היה צריך להופיע. אנחנו במוסד נאמן דנים בבעיות שאחרים אינם, אין להם את הזמן והרצון לעסוק בהם בתחום, בקרב מקבלי ההחלטות. בתשעת הפרטים של תוכנית ישראל 2028 נמצא מקום חשוב לנושא שהוא המפגש היום. הצורך החשוב לחוסנה של מדינת ישראל ולטובת החברה החרדית לשלב אותה לתוך הכלכלה הישראלית. נמצא שם שזאת אחת הבעיות המאיימות על המדינה שלנו. ואם אנחנו, יש בראשנו איזשהו חזון, איך אנחנו רוצים להשאיר את המדינה הזאת בעוד 30 או 40 שנה לילדינו ונכדינו, זאת אחת הבעיות שדורשת פתרון לטובת כולם. אי לכך, מוסד נאמן פתח את התוכנית הזאת, שעומד דוקטור רובן גל, שילוב החברה החרדית בכלכלה הישראלית, כמו שרובן תיאר אותה, נכתבה מפת דרכים, ופעילות רבה מתרחשת בנושא הזה. אני רוצה לספר משהו אישי. לפני כמה שנים הופיע בטכניון פרופסור חיים ברזיס. חיים ברזיס הוא אחד המתמטיקאים הטובים בעולם, אדם דתי, לומד תורה, ונדמה לי שזה היה טקס שבו הוא קיבל דוקטורט כבוד של הטכניון, ובין דבריו הוא אמר משהו שהגאונים של המתמטיקה נמצאים גם בקרב אותם עילויים שכיום לומדים רק תורה. וטוב שאנשים לומדים תורה, אבל אותם עילויים גם חסרים במדע ובטכנולוגיה, בדברים המופלאים שקרו במדע וטכנולוגיה ב-40 השנים האחרונות. אנחנו זקוקים גם לעילויים האלה שהצטרפו אלינו, יחזרו בנפלאות היקום הזה שאנחנו חיים בו. אני פיזיקאי תיאורטי, אני חוקר את הכוחות שיש בתוך הגרעין של האטום. יש דברים נפלאים שעדיין לא פתרנו אותם, והעילויים האלה, גם אותם אנחנו היינו רוצים שחלק מהם יצטרפו אלינו. אני מאחל לכם כינוס מעניין ובעיקר מועיל. תודה. חיים רבה, חיים באנגלית, אבל זה תהיה האנגלית היחידה שנשמע פה במשך היום, לצערי. פרופסור סטיב שפירו is a friend and a supporter. I have
apologize for him that the entire seminar, the conference today, is not conducted in English, but I invited him to stay with us anyway for the rest of the day. Professor Shapiro is a member in the, of the cluster, and the cluster chair of the Commission of Jewish People, and board member of the UJA Federation of New York. He's a member of the JFNA Negev Work Group. He was a member of the International Board of Governors and the Academic Scientific Committee of the Technion, and was president of the New York Region of American Technion Society. He's an honorary fellow of the Technion, and he was a chair of the Department of Electric and Computer Engineering at Stony Brook University. But above all, as I mentioned earlier, he's a good friend and a devoted supporter of this project. Steve. Well, first, I want to apologize for not speaking in Hebrew. So I can't tell if the mic is on. Is this sound okay? It's okay. Okay, good. So I wish I could speak Hebrew, but I can't. So here I am. As you gather from my background, this project has also special interest in because of its involvement with engineering and technology. And the need for people in this area is so great that it helps to break down cultural and other barriers. And this is true both in the United States, I'm sure it's true here, and it's true worldwide. So through education and proper background, these kind of barriers can be passed. I mean, cultural barriers and social barriers and others. Regarding UJA, UJA is divided into different funding areas. Our particular funding area, as Ruben described, deals with attempting to get all groups to participate in mainstream Israeli society. That doesn't mean they should change, but that they should be able to participate. And we try to facilitate those activities which will help bring them about. And what we are focused on now, what we think is an effective way to do this is through economic participation. And so in order for economic participation to take place, it involves perhaps education about cultural differences, opening up employment opportunities and issues regarding employment, and making these available to everyone. Not only to Haredim, but to many other groups that we interact with. So the key vehicle for participation, though, is through the economic pathway. That's what we're focused on. Very recently, the Haredim in Israel became a priority for our area. And there was a history before this. Professor Bodenheimer and I, in fact, met a few years ago when he presented at UJA. And Professor Tadmore also presented. But most important, after this started and really became part of our process, Dr. Reuven Gal came over and presented to the funding area that is involved with this, the roadmap project at San Luis Institute. And we were very fortunate to have this project because it's a wonderful thing to be able to have projects that really fit our priorities and that are done by the best possible people. So we've provided significant funding to the project. We hope that we're going to learn a lot about it. We hope that it's going to succeed. And parenthetically, we also hope that there are going to be more partners, both Israeli Jewish partners, Jewish partners from elsewhere, corporate partners, foundation partners. To the extent we can, we'll try to facilitate this, but it's important for any project like this to succeed, as all of us know. I'm just saying, obviously, have lots of partners. So in summary, we hope that this is going to help guide our work. We hope we look forward to this being a really successful conference and the outcome of it, and we hope to be seeing really great results from this. Thanks a lot. Thank you. תודה רבה לחברי הפאנל הפותח, זו הייתה פתיחה חגיגית ומיוחדת.
שללא שהייה אנחנו עוברים ישר למשל הראשון, אז תודה לחברי הפאנל, ואני מבקש להזמין את הגברת משה פירה שמגר, שהיא יושבת ראש הפאנל הבא, אני מבקש את המארגנים גם לשים את השילוט המתאים, אני מבקש להזמין את פרופסור יוסי תמיר, ג'וינט תבן, את הרב הרשל קליין, מבטיח את מר אמיר אפרת, עמית אפרת, בחברת ויזקל, את מר אלכס רוטס, ידידי שהגיע all the way בחיפה, כאן, את מר שמעון בירקום מבנק נגי, ואת שני סיפורי ההצלחה שלנו בתחום התעסוקה, מר אריאל וילינגר, ואת מר ישי דוד, ואני מבטיח לכם פאנל מעניין ומרתק. היום שלנו, כפי שאתם תראו, הוא יום לחוץ וקצר. יש משימה כבדה ליושבי הראש לשמור על הזמן. התחלנו בדיוק בזמן, אני מקווה שנוכל להמשיך הלאה בקצב הזה. אני תמר נמשיך עוד לסיום את הפאנל. אני מאחל טוב, שמי מור שפירה שמגר, אני אבדר אתכם בזמן שירדינו פה את הכיסאות. אני תעשיינית, אני עובדת במפעל מתכת של אבא שלי באשקלון, אנחנו עובדים 300 עובדים, ברצפת הייצור שלנו יש ילידי ישראל ממוצא אשכנזי, ממוצא מזרחי, יהודים אתיופים שומרי שבת, יהודים אתיופים לא שומרי שבת, אוקראינים שהם נשואים לבחורות ישראל, יהודיות שהגרו מאוקראינה, רוסיה הלבנה וכדומה. לצערי, אין לנו אף חרדי, יש לנו שני בעלי תשובה, אין לנו אף חרדי, אנחנו 22 מהנדסים, השאר עובדי ייצור ועובדי התקנות, צוות משרד מאוד קטן, אולי 10 נשים בכל המפעל, מקום אידיאלי לחרדים גברים להשתלב בו, גם לנשים, וזה חלק מהסיפור. לפני שנתיים התבקשתי על ידי נשיא התאחדות התעשיינים להוביל ועדה שנקראת קשרי תעשייה קהילה בהתאחדות התעשיינים, וחשבנו בוועדה מה אנחנו רוצים להתמקד, וחשבנו שנושא של שילוב חרדים בשוק התעסוקה בכלל ובתעשייה בפרט, הנושא שאנחנו כארגון המעסיקים הגדול והמוביל בישראל צריך לעסוק בו. אני זוכרת את הפגישה הראשונה שהגעתי לירושלים לפגוש את רובן גורבט ואת מר הרשל קליין, והייתי דרדקית של בית רבה. בשנתיים האחרונות קראתי הרבה, למדתי הרבה, השתתפתי בהרבה אירועים. אני שותפה לקודמיי בפאנל שברכו על התחושה של מעיין המתגבר של אנשים שעוסקים בתחום ושזה מעניין אותם, גם בתקשורת וגם במוסדות הכלכליים השונים. אני רוצה להודות למארגני הכנס, אני לא אנקוב בשמות כי עשו את זה לפניי, אני רוצה להודות לכם שבאתם. יש לנו פאנל של שני דוברים עיקריים ואחר כך כמה סיפורי הצלחה. אנחנו נשתדל לעמוד בזמנים. המסר האישי שלי, בתחושה שלי, זה שאפשר לעשות המון מחקרים והם מאוד חשובים, אפשר לטפל ולדבר, ובסוף אין עבודה. ואם לא פונים למעסיקים ואומרים להם תפתחו דלתות ותקלטו, ולא פונים למועסקים ואומרים להם יש פה הזדמנות, בואו, אז אנחנו לא נייצר את הדינמיקה הנדרשת, את הכמויות המספריות שאנחנו הולכים לראות בשנים הקרובות. כי מה שראינו עד היום, בחישוב המספרי שלי ובאקסטרפולציה של מספרים, אנחנו רק בהתחלה, אנחנו בזרזוף, אנחנו עוד לא בשטף שהולך להגיע, וזו החובה המוסרית של כולנו לעזור בפתיחת הדלתות והלבבות הזאת. ובאנגלית אומרים, when there is a will, there is a way. אז אנחנו נתחיל בפרופסור יוסי תמיר, אני רוצה להציג אותו. פרופסור יוסי תמיר, עומד בראש טבת, יוזמה חדשה שמטרתה לתת מענה לעוני בישראל ולקדם מוביליות חברתית על ידי פיתוח וקידום תוכניות תעסוקה לאוכלוסיות חלשות בישראל. מיזם זה משותף לממשלה ולג'וינט ישראל.
קודם לכן פרופסור תמיר שימש כמנכ"ל אשלים, האגודה לתכנון ופיתוח שירותים לילדים לבנוער בסיכון, בני נוער בסיכון ומשפחותיהם, בשיתוף עם ממשלת ישראל, ג'וינט ישראל והפדרציה היהודית של ניו יורק. בעבר שימש בתפקיד מנכ"ל הביטוח הלאומי ומנכ"ל מכון ברוקדייל. פרופסור תמיר הינו מרצה בבית ספר לעבודה סוציאלית על שם ברונוולד וחבר בדירקטוריון פעילים בקבוצת בנק פועלים. הוא גם חבר במספר ועדות ציבוריות כמו מרווחה לתעסוקה, רפורמה במס הכנסה, רפואה ציבורית, גיל פרישה וזכויות נכים. פרופסור תמיר הינו בעל תואר שני במדיניות ציבורית מאוניברסיטת הרווארד, תואר שני בכלכלה. כמו כן, פרופסור תמיר סיים לימודי משפטים וחבר בלשכת עורכי הדין בישראל. פרופסור תמיר כתב מאמרים רבים ופרסומים רבים בנושאים הקשורים לרווחה וביטחון סוציאלי שהתפרסמו בכתבי עת בישראל ובעולם, ובין השאר יצא לאור ספרו רווחה מתקתקת העוסקת במדיניות הרווחה בישראל. פרופסור תמיר, זה לא קל לדבר על חשיבות לאומית וחשיבות מקרו-כלכלית של תעסוקת חרדים. אבל דבר אחד צריך לומר בצורה מאוד ברורה. כל הנושא של תעסוקת חרדים הפסיק מזמן להיות שאלה של רמת הרווחה של המגזר החרדי בישראל. זאת שאלה שלטעמי הפסיקה להיות מזמן משהו קטן ומטריד של אי שוויון באוכלוסייה או של רמה מסוימת של עוני שנגרם כתוצאה מחוסר תעסוקה, וזה בהחלט הפך להיות, או הבעיה הזו הפכה להיות, בעיה מאוד מטרידה למשק הלאומי בכללותו, עם הרבה מאוד השפעות גם ברמה הפוליטית, גם ברמה הלאומית חברתית, ובוודאי, ואני על זה אני אעמוד קצת יותר, גם ברמה הכלכלית. אני חושב שגם לקובעי המדיניות במדינת ישראל, למרות שכפי שנאמר פה קודם, אין פה שרים, אבל קובעי המדיניות במדינת ישראל ערים לעניין הזה. אני חושב שמה שהציבור החרדי מכנה גזרות נתניהו בשנת 2003, זאת הייתה איזושהי אינדיקציה לתחילה של איזשהו תהליך של הכרה בזה שצריך לעבוד ולפעול אחרת. אני לא חושב שהצעד של אותן גזרות היה הצעד הנכון, אני חושב שהעשייה שנעשתה בתחום הזה בהרבה מאוד מישורים אחרים, הרבה יותר חשובה והרבה יותר מועילה לטובת כל הנושא הזה. אני לא אתן פה הרצאה כלכלית, אבל בלי זה אי אפשר, ואני בכל זאת רוצה קצת להכניס אתכם לתמונה ולהבהיר בעצם למה אנחנו חושבים שזאת בעיה מקרו-כלכלית עם חשיבות לאומית מאוד גבוהה. ולשם זה, אתם לא צריכים להיות עד כדי כך נאורים בנושאים הכלכליים, אבל לשם זה אני קצת אכניס אתכם לעומק של הבעיה הכלכלית שבה מדינת ישראל נמצאת באופן הכללי ביותר, ואני אקדים ואומר את הדבר הפשוט הבא. אנחנו נמצאים במדינת ישראל עם כלכלה מאוד חזקה, אנחנו, המשבר הכלכלי של לפני שנתיים חלף על פנינו כמעט מבלי להשפיע על כלכלת ישראל עצמה. אנחנו יודעים שיש לנו סקטור הייטק מאוד מאוד חזק ומאוד מאוד מועיל ופורה. ובכל זאת, כמו שאתם יודעים, אנחנו נמצאים עם רמה של תוצר לאומי, שהיא בעצם מודדת את היכולת ואת הכוח של המשק, שהיא יחסית נמוכה. ישראל נמצאת כאן עם משהו כמו 26-27 אלף דולר לנפש. זה בעצם אותו אינדיקטור. גם למי שאיננו כלכלן בקרב היושבים כאן, זה אותו אינדיקטור שאומר בעצם מהי רמת הצמיחה של המשק, מהי הכוח ומהי היכולת של המשק שעושים השוואה בינלאומית לעניין הזה. ואנחנו נמצאים במקום הנמוך הזה, שלמשל, כשאתם מסתכלים על ארצות הברית, שנמצאת איפה שם למעלה, זה משהו כמו 46 או 47 אלף דולר לנפש. ואם אנחנו רוצים באיזשהו מקום להשתוות לממוצע של מדינות ה-OECD, אז זה משהו שמתקרב ל-35 אלף דולר לנפש. אתם יודעים שישראל חברה למדינות ה-OECD לא מזמן,
אחת ההלצות בעניין הזה שאנחנו כמובן מעלים את שיעור העוני במדינות ה-OECD שאנחנו מצטרפים אליהן, אבל בכל זאת ההצטרפות הזאת יש לה משמעות מאוד רבה, ואנחנו בהחלט רוצים לראות את עצמנו במשק הישראלי אכן חווים, דומים, מתאימים את עצמנו גם מהבחינה הכלכלית לממוצע כזה של ה-OECD. אז אנחנו רואים פה בצד אחד את התפוקה לנפש במשק הישראלי, ואמרנו אנחנו נמצאים על משהו כמו 26-27 אלף דולר לנפש. ואם אתם מסתכלים בציר האנכי של הגרף הזה, אתם רואים שאנחנו נמצאים בתוך הגילאים האלה של 20-64 עם איזשהו שיעור השתתפות או שיעור תעסוקה במשק של משהו כמו 66-67 אחוז. ויש קשר מאוד הדוק בין העניין הזה של שיעור תעסוקה במשק לבין כמובן התוצר שאנחנו מייצרים והתוצר בנפש שאנחנו מייצרים. ויש מתאם מאוד גבוה, ואכן ככל שאנחנו נגדיל את שיעור התעסוקה במשק, אז גם התוצר יגדל, וכתוצאה מזה התוצר לנפש יגדל, וכתוצאה מזה מדינת ישראל תצמח ותגיע למקומות יותר גבוהים שאליהם אנחנו שואפים. עכשיו, וכל אחד יכול להסתכל על הקו הזה ולראות דבר שהוא מאוד פשוט, והוא בעצם החשיבות הלאומית של הנושא הזה, שבו אנחנו מתעסקים. כי אם אנחנו נשמור, נניח לרגע, על אותה רמת פריון במשק הישראלי, ולא יהיו שינויים אחרים דרמטיים, ואנחנו נרצה אכן לשאוף ולהגיע לרמה שהיא דומה לממוצע של ה-OECD. אז אנחנו צריכים להגיע לקו הזה פה פחות או יותר, ולכן אנחנו צריכים להגיע מכאן למקום כמו בערך יפן. אנחנו צריכים להגיע לשיעורי תעסוקה שמשהו כמו 75-76 אחוז. נכון, אם מגדילים את הפריון במשק הישראלי, אפשר לעשות את זה גם בפחות, אבל אם לא נעשה את זה כך, אז אנחנו צריכים להגיע לשיעורי תעסוקה מאוד גבוהים. הרבה יותר גבוהים אגב משיעורי התעסוקה של מדינות ה-OECD, שמגיעים לרמה של 35 אלף דולר לנפש, עם שיעור תעסוקה יותר נמוך. זאת הבעיה זאת החשיבות הלאומית של התעסוקה במשק הישראלי בכלל, ומיד נראה מדוע היא עוד יותר מעניינת, חשובה, ויש לה משמעות מאוד גדולה כשאנחנו מדברים על תעסוקת חרדים. אבל זאת תמונה שמצטיירת וזאת תמונה שאנחנו צריכים להבין. בלי להגדיל את שיעורי התעסוקה במשק הישראלי, אי אפשר לעשות את העניין הזה. עכשיו זה מוביל אותנו מיד לדברים שאתם כולכם מעורים בהם, אבל בכל זאת אי אפשר בלעדיהם. וצריך להגיד משפט אחד שהוא בעצם תומן בחובו שתי תופעות. אחת זה מה קורה בעצם מבחינה דמוגרפית לאוכלוסייה החרדית במשק הישראלי, ואיפה אנחנו נמצאים בעצם מבחינת שיעורי התעסוקה של האוכלוסייה הזו. עכשיו שוב, אני אומר את זה בהמשך גם הלאה, אם המצב היה מצב סטטי שאני נמשך כך לאורך זמן, אז מאוד יכול להיות שהיינו יכולים להשיג שיפורים מהסוג הזה שאנחנו רואים כאן. אבל אם אנחנו רוצים להסתכל על התמונה באופן דינמי, ואנחנו משאירים את כל הנושא של שיעורי פריון וכל הנושא של גיל נישואים כמו שהוא קיים היום באוכלוסייה החרדית, אגב זה לא דבר שאמור להשתנות, זאת אומרת כל התחזיות שלנו קדימה מראות שהדבר הזה הוא כמעט ואיננו בר שינוי, אז אנחנו אמורים לעלות מסדר גודל באוכלוסייה בשנת 2010 של 6% חרדים באוכלוסייה למשהו כמו 10% ב-2020, למשהו כמו 17% ב-2030. זאת אומרת, האוכלוסייה החרדית הופכת להיות נתח הרבה יותר משמעותי מתוך סך הכל האוכלוסייה במשק הישראלי. זה בולט מאוד כשעושים השוואה ומסתכלים כמובן על הגיל הרך או על הצעירים. בעשור האחרון, בין 2000 ל-2009, האוכלוסייה שנכנסת לכיתה א' במגזר החרדי גדלה ב-50%, במגזר הערבי, סתם לשם השוואה, כי לפעמים אנשים מדברים על הערבים ועל החרדים באותה נשימה, אני חושב שלא צריך לעשות את זה כך, אני חושב שצריך להחליט את הדברים האלה, אבל במגזר החרדי משהו כמו 35%, והממלכתי הדתי, מספר התלמידים בכיתה א' בעשור האחרון גדל ב-9%, ובמגזר הכללי, במשק הישראלי, אתם רואים את התמונה, לא רק שאין פה עלייה, אלא אפילו יש ירידה מסוימת של 1% במספר התלמידים שנכנסים לכיתה א' בעשור האחרון. זה מצביע על דמוגרפיה, זאת אומרת, תמונה מהסוג הזה היא שווה הרבה יותר מהתמונה של שיעורי, או של אחוזים באוכלוסייה של התופעה שעליה אנחנו מדברים.
אני לא רוצה להרחיב את הדיבור יותר מדי, אבל כמובן ששיעורי התעסוקה, שהם הפן השני של העניין, הם עוד פעם מצביעים על התופעה של חשיבות לאומית לשיתוף של החרדים בשוק העבודה. אם אנחנו מסתכלים בסך הכל, אנחנו רואים ששיעור ההשתתפות של החרדים, משהו כמו 48% בממוצע, כמובן הרבה יותר גבוה אצל נשים מאשר אצל גברים, אבל בסך הכל הרבה יותר נמוך מאשר השיעור הכללי. ולכן אם לוקחים את שתי התופעות האלה גם יחד, את שיעור התעסוקה נמוך ואת הגיוון של האוכלוסייה החרדית, אי אפשר להגיע למה שראינו בשקף הראשון מבלי לעשות איזשהו או איזושהי פעילות שמשמעותית בסקטור הזה. מה קרה במגמה של האוכלוסייה, של השתתפות של האוכלוסייה החרדית בשוק העבודה? נאמר פה, דובר פה רבות, והמוסדות ששותפים לכנס הזה עושים הרבה בכל הנושא של הכשרה אקדמית וכן הלאה. כל זה קטע פעולה שלו במגזר החרדי לפני כ-15 שנה, עם פעולה מאוד ממשית, לנסות ולעשות את הדבר הפרגמטי ביותר ולנסות להכניס אנשים לשוק העבודה. ואם אנחנו מסתכלים על התופעה בכללותה, אנחנו רואים את הדבר הבא. זה לא נכון ששיעורי התעסוקה של גברים במגזר החרדי היו תמיד נמוכים. יש מין אשליה כזו, אנשים, יש איזו מין חשיבה כזו בציבור הישראלי. שיעורי התעסוקה של גברים חרדים בשנות ה-80 הייתה משהו כמו 60%. הייתה ירידה מאז, ירידה שנמשכת, נמשכה עד ל-2002-2003, ירידה מאוד משמעותית מרמה של 60% לרמה של משהו כמו 33%, אבל מ-2002 ואילך, כמעט עשור, אנחנו חווים עלייה בשיעור ההשתתפות של גברים חרדים. אנחנו מגיעים היום, בשנת 2009, היום אפילו אולי זה קצת יותר, למשהו שהוא משהו כמו 42%. אז מי שרוצה להיות פסימי, אז כמובן מסתכל על המגמה של הירידה. מי שרוצה להיות אופטימי אומר, אוקיי, ירדנו, הגענו ל-2002, ולמרות שהגענו ל-2002 בשיעורים מאוד נמוכים, המגמה כרגע היא מגמה של עלייה, ואם המגמה הזאת נמשכת, אז כמובן שיש לו בקצה המנהרה. זה לא דבר שהוא אמור לגבי שיעורי תעסוקה של נשים, שם המגמה הייתה כל הזמן מגמה של עלייה, ואני אומר על זה גם איזה מילה, לעניין של גברים נשים בעולם החרדי. עכשיו, אם זאת המגמה. השאלה אם זה מספיק. השאלה האם פעילות מהסוג הזה תייצר מצב, אם המגמה הזאת תימשך, האם אנחנו נייצר מצב שאכן אנחנו נפתור את הבעיה של חשיבות לאומית של כניסה של חרדים לשוק העבודה. אגב, אם רוצים להעלות את שיעור ההשתתפות באחוז אחד, זה משהו כמו 35,000. אז אי אפשר לעשות את זה, צריך לעשות את זה גם באוכלוסייה הכללית וגם באוכלוסיות אחרות, אבל אי אפשר לעשות את זה מבלי להתייחס לאוכלוסייה החרדית עצמה. אם אנחנו נשאר באותה שיעור השתתפות כמו היום, ולא נעשה שום דבר, ורק הדמוגרפיה תמשיך לדבר, אז אנחנו נמצא את עצמנו מהר מאוד, לא רק שאנחנו לא עולים בשיעור ההשתתפות במשק הישראלי, אלא אנחנו אפילו יורדים בתחזיות ל-2020-2030, עם כמובן תחזיות שמראות שאנחנו לא נהיה במקום. אני לא רוצה לדבר פה על חסמים, ידברו כאן הרבה על העניין הזה, אני לא רוצה לדבר על הפעילויות השונות שקיימות בעניין הזה, אני רוצה רק להדגיש שני נושאים מרכזיים בהקשר הזה. אחד, הוא נושא שהוא קשור באמת ברמת התמריציות ובמה שאנחנו קוראים ברמת השכר או בטיפול באסימטריות בשכר במשק הישראלי. אברך שיוצא לעבוד, התוספת בהכנסה שלו היא ניזוקה כתוצאה מזה שהוא מפסיד הרבה מאוד אלטרנטיבות אחרות בשוק ההכנסות שלו, בשוק הכלכלי, ואני לא רוצה להרחיב את הדיבור. גם גמלה מהכולל, הנחה בארנונה, מעונות יום והרבה מאוד דברים נוספים אחרים. וצריך לטפל בעניין הזה, משום שאם אתה לא מטפל בעניין הזה נכון, חוסר התמריץ הזה הוא עוד פעם לא רק בעיה של יציאה מעוני, הוא בעיה של הסימטריות של התפלגות שכר במשק הישראלי. כפי שאתם יודעים, אנחנו בטבת חורדים על דגלנו את העניין הזה של תנופה בתעסוקה. זאת אומרת, לא רק התעסוקה עצמה, אלא גם לראות שאנשים מתקדמים בשוק העבודה. נגזור היום על כניסה של חרדים לשוק העבודה, כשלא רואים אופק בקצה המנהרה, וכשמדברים על שכר ועל מסלולי שכר שמשאירים את אותו בחור חרדי בלו-אנטרי ברמות של שכר מינימום, זה לא דבר שהיינו רוצים לראות, ובהחלט זה, יש לזה חשיבות לאומית, ולכן צריך לטפל בזה.
והדבר השני שאני חושב שצריך להדגיש אותו זה באמת התפיסה ההוליסטית. זאת אומרת, לא להסתכל אך ורק על פעילות אחת שעושים ועל פתרון אחד שרוצים לעשות בעניין הזה, ומבחינה זו אני מקדים ואומר, זה לא רק השכלה אקדמית לחרדים, זה לא הפתרון היחיד שקיים בעניין. אנחנו בטבת הסכלנו ביחד עם השותפים השונים שלנו לעשות הרבה מאוד פעילויות בנושא הזה, ואתם רואים, אנחנו עובדים גם בעניין של השכלה, גם בעניין של הצבא, גם בהכשרות מקצועיות, גם בעסקים קטנים, גם בגברים וגם בנשים כדי לתת פתרון לעניין הזה. ואני רוצה, השקף האחרון, לשלב אתכם קצת בדילמות שאני חושב שהן דילמות שהן משמעותיות, שוב, מבחינה של חשיבות לאומית, מבחינה של מדיניות של מקרו, ולא רק ברמה הספציפית. ויש פה כמה נושאים שצריך לתת לנו על את הדעת, וכמובן אנחנו לא נספיק לפרט אותם כאן, אבל בהחלט צריך להגיד אותם. אנחנו בהחלט חושבים שמדיניות של עבודה אקטיבית, לעסוק ב-Active Labor Market Policy, ולייצר את כל אותם פרויקטים יפים שאנחנו עושים, זה לא מספיק, משום שהבעיה היא בעיה כלל משקית, וצריך את התמריצים בכלל השוק, כדי לשלב את החרדים בשוק העבודה. אני לא חושב שאם אנחנו נמשיך במגמה של פרויקטים בלבד, שזה ייתן פתרון לבעיה החריסה והגדולה שראיתם. אני חושב שבהחלט צריך לדבר על מיזוג משקים, ולא רק על משק פנימי שבו התעסוקה ניתנת במסגרת המגזר עצמו. עוד פעם, העניין של לשבור את המיתוס של בית יעקב ולהגיד, אוקיי, נתעסק רק בגברים ולא בנשים, הוא שוב, הוא לא מדויק ולא נכון, צריך לפעול בשני המישורים האלה גם יחד, צריך, כפי שאמרתי קודם, לפעול בכל המדיניות המקבילה שקשורה לעניין הזה גם בחינוך וגם בדברים האחרים, ולנסות לעבוד באמת על מישורים שונים, גם על הכשרה מקצועית שמקדמת לאנשים, גם השכלה, אבל גם לבסס את אותם מודלים של מה שאנחנו קוראים working first. אני חושב שזאת מציאות שאי אפשר, אנחנו לא שואלים האם לעשות את הפעולה שאנחנו צריכים לעשות, אני חושב שזה הכרח המציאות, ואני חושב שאנחנו במשק הישראלי נחטא לאמת ולא נראה את החשיבות הלאומית שמגזר חרדי יכול לתרום לפיתוחה של הכלכלה. תודה רבה. תודה רבה, פרופסור תמיר. אני במיוחד אוהבת את הנקודה האחרונה. אני באמת מרגישה שאנחנו רק בהתחלת הטפטוף, ואנחנו חייבים לעבוד מהר, כי אחרת אנחנו גם נייצר תסכול בצד שרוצה להצטרף לשוק העבודה, וגם נפספס את ההזדמנות האדירה הזאת שנוצרה. יש לי 3-4 דקות להערות. האדון הזה ביקש הערה ראשונה, ואחר כך אתה אמר פרופסור משה. בשנת 55 היה 72%. רק אל תשכח שאתה לא יכול להשוות את המצב היום למצב שהיה ב-55. ב-55 באו משואת אירופה, כל אנשים עבדו, גם במגזר החרדי, אחרת לא היה מה לאכול. לא היה את המענקים והמלגות ובני ישיבות וכל הדברים האלה. זה לא נכון להראות את שנת 55 כשנת 2011. שלום לכולם, שמי עוד הסקר, הרבה שני מילואים. אני בכמה פורום יושב, עושה פה נושא הזה הרבה שנים. פרובורסקי שואל אותי, אני גם בפורום אחת עם הגדים. אני חושב עובד סוף תמיד שאת קצת מורבטת, אם היית יורד לבלוח בירושלים, בני ברק, המצב הרבה יותר קשה מה שתיארת. תודה רבה. אני בכל זאת הייתי רוצה לשמוע את דעתך. זה מאוד מעניין העלייה בתעסוקה, אבל מה לדעתך הייתה הסיבה לירידה בתעסוקה בין 80 ל-2002? מה שאני מציעה, במקום שאנחנו נתחיל להיכנס לדיון ולא נראה, נסגור את כל הפאנל, אנחנו נרשמו את השאלות ואנחנו נעשה בנושא.
בסוף אנחנו ניתן 10 דקות או שעה לתגובות של הפאנל. אני רוצה להזמין כרגע את הרשל קליין, רב הרשל קליין, או הרב הרשל קליין, מנהל הארצי של מפתח, מרכזי פיתוח תעסוקת חרדים מבית טבת, תנופה בתעסוקה, מסודם של ממשלת ישראל והג'וינט, חבר דירקטוריונים ציבוריים, חסיד בלז, פעיל קהילתי עם רקורד של 35 שנות בניין מירושלים, מורי ורבי בתחום. בבקשה, מר קליין. התבקשתי לדבר על נושא מרכזי מאוד, חסמים מרכזיים ופתרונות אפשריים. אבל לפני כן, אני חושב שחייבים, כמו שאמרתי, כי זה אמר כמה מילים על הציבור החרדי, ואני רואה שבהשקפה שלנו, כאדם חרדי, כמי שמתעסק בזה כל כך הרבה שנים, אני רואה שמקומה של הקהילה החרדית במדינת ישראל הינו ללא ספק אחד הנושאים הרגישים והמורכבים ביותר שהוא מתמודד את החברה הישראלית זה שנים רבות. נושא התעסוקה במגזר החרדי הוא נושא מורכב ביותר, הן פנימית והן חיצונית. הגידול הטבעי הגבוה בקהילה החרדית עם שיעור תעסוקה נמוך גרמו לגידול במעמדי המצוקה והעוני בחברה החרדית. החברה החרדית מונה מספר רב של זרמים וחצרות המייצגים הבדלים שיכולים להיות משמעותיים בתרבות ובאורחות החיים, אולם המחנה המשותף של ציבור זה הוא הצורך לשמור על אורח חייו הייחודי גם בעולם העבודה, יחד עם הרצון להשתלבות בעולם העבודה והתעסוקה המתפתח. אני מעדיף לומר עולם העבודה ולא שוק העבודה ולא שוק התעסוקה, כי בדרך כלל יום שוק נגמר, חוזרים למסלול הרגיל, לכן בעולם העבודה והתעסוקה הרבה יותר רלוונטי. בשנים האחרונות
אנו עדים לתהליכים של יציאה רבה יותר לעולם העבודה וכניסה לתחומי עיסוק חדשים ומכניסים. בחמש שנים האחרונות ניכרת יותר ויותר מגמה נוספת של שינוי בקהילה החרדית, במיוחד בקרב נשים המעוניינות לעבוד בתחומי עיסוק חדשים ומתקדמים. גידול של מספר הגברים שמעוניינים ברכישת מקצוע ואו תואר אקדמי ובהשתלבות בעולם העבודה, חלה התעניינות הולכת וגוברת במאפייני התעסוקה ובמגמות הקשורות להשתלבות של האוכלוסייה החרדית בעולם העבודה. כולם מדברים על חשיבות שילוב הציבור החרדי, ופה אני אומר, בשוק העבודה. אך רק מעטים ומודעים לכך שבתחום זה כבר חל בעשור האחרון שינוי דרמטי, הצובר תאוצה. מדובר במהפכה שקטה של הציבור הכללי טרם נחשף לקיומה. אך עלייה בקוצפה. שימו לב, המעסיק הגדול במשק כמעט ולא מעסיק חרדי. להוציא משרות מסוימות במשרד הדתות ובמוסדות החינוך החרדי. השיח הציבורי הכללי הוא אג'נדת התעסוקה החרדית. שיח זה יצר גם צריכה בעולם המחקר החיצוני. חוקרים ותיקים, גם צעירים, אשר זה עתה נחשפו לעולם המחקר, החלו לגלוש ולחקור כל פינה בעולם סגור זה, כל אחד בפרספקטיבה שונה. הקטגוריות השונות של עולם המחקר על הציבור החרדי היטיבה לנו שליחי הציבור החרדים. זה נתן לנו הזדמנות ללמוד מהם, להתעשר מהם, לבחון עשייה ברוכה ואותנטית יותר, כמו למשל הנושא הנחקר ביותר, החסמים. החסמים העיקריים והלא עיקריים של האדם החרדי בתחום התעסוקה, הקשיים של חסמים אלה בקרב עובדים חרדיים, קשיים מקצועיים וחברתיים שהתעוררו וצצו תוך כדי תנועה אל עולם התעסוקה, וחלקם הגדול ייחודיים לעובדים אלה ולמעסיקים המבקשים להעסיק אותם. אגב, בכנס של פרופסור אמירם גונן, במכון פלורסיימר שנערך ב-24 למרץ 2004 תחת הכותרת לימודים מקצועיים ואקדמיים בחברה החרדית, עדיין לא הוזכר המילה חסמים. אף אחד מהמרצים, כולל הפרופסורים כולם, לא התייחסו לזה. כנראה שאז עדיין לא ידעו מה זה חסמים. אבל בתורתנו הקדושה חיפשתי גם כן סימוכים לנושא של חסמים. וברגע ראשון צצתי בראש הפסוק לא תחסום שור בדישו. הלכתי לפרשת כי תעשה בחומש דברים, עיינתי ברש"י וראיתי שרש"י אומר דבר מאוד מעניין. לא תחסום שור בדישו, שור לאו דווקא, אלא כל חיה ובהמה אחרת. שואל רש"י אם כך, למה הוא מציין את שור? והתשובה שרש"י נותן, אז הוא אומר, למה נאמר שור? להוציא את האדם. עניין מאוד מה רש"י רוצה לומר פה להוציא את האדם. חיפשתי, לא מצאתי, אבל ברעיון הגיתי שרש"י פשוט מרמז לנו את מה שקורה כאן. רש"י אומר, שור, תן לו חסמים, אל תעצור אותו אפילו בדי, שתן לו לאכול, הוא יכול לעשות לך נזק. אבל האדם ש... מונע על ידי חסמים מסוימים, כשאתה בא לפרק את החסמים שלו, אל תפרק אותם עד הסוף, תשאיר לו כמה חסמים. ולכן, החסמים של הציבור החרדי, שאנחנו שומעים מדי פעם בפעם, שצריך לעשות כך או כך או כך, אני חושב שאנחנו צריכים להיזהר ולא לפרק אותם לגמרי. להבנת נושא החסמים המרכזיים והקשיים סביבם, יש צורך חשוב באפיונם. אפיון זה הוא צעד הכרחי בדרך לזיהוי הכלים המתאימים ביותר לעידוד התעסוקה, כפי שאמר פרופסור יוסי תמיר. אני קורא מפה לחברות, למעסיקים, לבוא ולהצטרף למשימה בביצוע בעין של ממש. לא להסתפק בשיח ציבורי בבחינת נעשה, אני רוצה שזה יהיה בבחינת נעשה ונשמע. השיח הציבורי קיים, העולם החרדי רוצה לעבוד, חבר'ה משוועים וצריך פשוט את המעסיקים. שיבואו ויתנו את ידם וכתפם לנושא הזה. אני רוצה להודות לכולם שעוסקים בזה, ושכתוב יישר כוח לכל העוסקים במלאכת הקודש. אני
אני רוצה לבקש את כל הגורמים שמתעסקים בזה, אל תמשיכו, אל תעצרו בדרך. ורובן, תעני בבקשה את העגלה הלאה. יש שני רובנים, רובן גד ורובן מובן, יחד, זה כוחות משותפים. תודה. תודה רבה. אני מבינה שיש איזשהו עניין עם העבודה בסקטור הציבורי. אני אישית כל כך אוהבת את הסקטור הפרטי. אני חושבת שהעולם העסקי הוא כל כך דינמי, הוא כל כך תוסס, הוא כל כך מציע אפשרויות התפתחות ואפשרויות התפרנסות, שזה כזה נראה לי נפלא מבינתי, אבל זו רק אני ואני בסקטור הפרטי. אני רוצה להזמין, אנחנו עכשיו עוברים לשלושה, ארבעה סיפורי הצלחה, חלקם מוסדיים של ארגונים שקלטו עובדים בפרויקטים, ושני סיפורי הצלחה אישי של סטודנטים חרדים, דווקא גברים, שהשתלבו בשוק התעסוקה. אנחנו נתחיל עם מר עמית אפרת, סמנכ"ל ויזה קל, על סיפור ההצלחה שלהם בשילוב חרדים במגזר. מר עמית אפרת.